קוראים לו ג'וני, והוא לא בדיוק כמוני. הוא די פועני, והוא ישן עכשיו לכיסא שלי. רואים? ישן לי לכיסא. יש לי חתול קוראים לו ג'וני, והוא קצת כמוני. הוא חושב שהוא הכי טוב בעולם, שהוא יכול לנצח את כולם. יש לי חתול קוראים לו ג'וני, והוא בדיוק כמוני. ג'וני, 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 תעשה לי חתולים קטנים. והוא עושה מיהו, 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 כל היום מיהו, מיהו, מיהו. יש לי חתול קוראים לו ג'וני. האמת שלזהבית יש חתול שקוראים לו ג'וני. אבל נזרום. הנה ג'וני, איזה מקסימום כשהוא לא עולה עליי כשאני יושבת על הספה. והוא עושה מיהו כשהוא נכנס לחדר. מיהו, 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 כי כולם צריכים לדעת שהוא בסדר. מיהו, כן זהו ג'וני. היי ג'וני. יש המשך. הוא יוצא כל שני וחמישי מהבית, וצלמו את קצת, ויוצא לקרבות עם חתולים. הוא נשאר בחיים למרות הכל, ויש לו הרבה פצעים. רואים? יש לי חתול קוראים לו ג'וני, והוא מאפיונר ממש לא כמוני. ג'וני, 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 יאו. ג'וני, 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 יאו. ג'וני, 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 תעשה לי חתולים קטנים, אולי כמה ג'ונים גדולים. שהוא ענק, כאילו הבנתם, זה כזה שהוא ענק.